שהתכלית זה רק למלא את החיסרון. כאילו, המטרה זה לא רק להיפטר מהחיסרון, כי בזכות החיסרון יש לך גם את היתרון. ואם אני אגיד, נגיד שעכשיו בוא ניתן את הדוגמה הזאת עוד פעם, נגיד הולך לאיזה מסעדה, וכולם אוכלים ונהנים, אומרים לך, איזה אוכל טעים, איזה אוכל טעים, אתה אומר, אבל תראו, אני סבא, אני לא יכול לאכול. אז זאת אומרת שהם, בזכות זה שהם רעבים, בזכות זה הם יכולים ליהנות. אתה מבין, יש שני צדדים למטבע. מה אתה אומר? מה אתה מבין? מה הבנת קודם כל? זה כמו, כשאין רצון. הוא אמר, רע זה כי יש רצון. כשאני ממלא את הרצון, טוב לי. אם לא יהיה לי רצון, לא יהיה לי רע. אני אומר, תזכור מה שגם לא לך טוב. רציתי רק, אתה מבין את הנקודה? תזכור, אם אין, תראה, יש חיסרון רע. מתמלא החיסרון, זה לא רע. מסקנה, אם לא יהיה חיסרון בכלל, לא יהיה רע אף פעם. שזה נכון. אבל מצד שני יש, תראה, אם כשמתמלא החיסרון אין רע, אז אם לא יהיה חיסרון, לא יהיה רע. מלכתחילה, אם לא יהיה חיסרון, לא יהיה רע. מצד שני, כשמתמלא החיסרון, גם יש טוב. ואם לא יהיה חיסרון, איך יהיה טוב? אתה מבין? לוותר על הרע, זה אומר גם לוותר על הטוב. עכשיו תבדוק, האם אתה גם באמת רוצה לוותר על הטוב? כי בתוכנית העבודה שלך היה רק לא להרגיש רע. נכון, לא, אתה מוותר על כל ההנאות, על כל הרגשות, אתה גם לא תסבול וגם לא תהנה, אבל שניהם נגמר לגמרי. אתה לא תוכל יותר ליהנות מאוכל, אתה לא תוכל יותר ליהנות משום דבר. נכון, אם אין רעב, אז אין לך רעב, אבל גם אין לך שובע. השובע אפשרי רק כשיש רעב, ואתה יכול להעיף את הגומייה לשם רק אם מתחת אותה לפה. אם תהיה פה, איך תגיע לשם? אתה צריך עם פה, אז לפי כמה שמתחת אותה לפה, היא מגיעה לשם. מה לא הבנתי? נגיד שאתה במשחק כדורגל, תקשיב, נגיד שאתה במשחק כדורגל, זה או שאתה מזדהה עם אחת מהקבוצות, כאילו אם אתה מזדהה עם אחת מהקבוצות, אז או שאתה ממש שמח או שאתה ממש עצוב. לפי ה... גם זה בתוך המשחק עצמו. אם אתה לא מזדהה, אתה אומר, אז זהו, המשחק הזה לא מעניין אותי בכלל, סתם מה הם עושים פה, נאמר. אם יש לך ציפיות, אתה יכול לא ליהנות או לסבול. אם אין לך ציפיות, אתה לא יכול לא לסבול. את רצית משהו להגיד, הבנת? יש אם אתה לא רואה בכלל, אתה לא יודע מה זה להיות שבע. אם ניקח את זה בקיצון, אם אתה לא יודע מה זה להיות רעב, אתה לא יכול להגיד אני שבע. אבל זה לא, אם אתה לא רעב, אתה ממילא שבע? לא, שאלה ביחס למי. אפשר להגיד, אם הוא לא שבע, אז הוא ממילא רעב. נכון. לא, אבל הוא גם לא רעב. הוא לא רעב. הוא לא רעב ולא שבע. ביחס לבן אדם עצמו, אם הוא לא היה יכול לחוות תחושה של רעב, הוא לא היה יכול לחוות תחושה של שבע. אם אולי יכול לחוות שאין לו, אולי יכול לסמוך מזה שיש לו. תראה, אבל זה... משהו במשמעה הזאת מבלבל לי, כי אתה אומר, אם הוא לא יכול לחוות יתרון, רעב... הוא לא יכול לחוות יתרון, מה כל כך קשה? זה קונטרסט. זה מה שאמרת. אתה אומר, אם הוא לא יכול לחוות חיסרון... בן אדם שאין לו תיאבון... ליהנות... כן, מהמילוי של החיסרון. מהמילוי. של החיסרון. אבל זה לא... מילוי? ההפך של חיסרון? מה ההפך של מילוי? חיסרון, חיסרון, מילוי? אבל התוספת היא לא ההפך. ההפך שלא יכול לחוות רעב, זה לא יכול לחוות שובע. ומה שאתה אומר, הוא לא יכול לחוות רעב, אז הוא לא יכול ליהנות מתחושת שובע. לא, זה נכון, תקשיבי. הוא לא יכול לחוות רעב, הוא לא יכול לחוות שובע. ומה החיסרון בזה? שהוא לא יכול ליהנות מהשובע. אני כאילו הלבשתי עוד משהו, אני לא יכול ליהנות מהרעב. אני כאילו אמרתי לו, בגלל שאתה רוצה ליהנות, אם לא תהיה רעב, לא תהיה שבע, ואם לא תהיה שבע, לא תוכל ליהנות מזה שאתה שבע. ועכשיו לכדורגל שנתת את הדוגמה. סתם את הדוגמה. אם אתה עיוור, לא אכפת לך איזה ערוץ יש בטלוויזיה, אתה לא יכול להתאכזב ולא יכול לשמוח. כן, אבל אתה יכול ליהנות... ממה? אני אחזור רק על הכדורגל. ממה ליהנות? איך ליהנות? אם אין לך רצון, איך תהנה? אם אתה לא מזדהה עם אף קבוצה, אוקיי? זה עדיין לא אומר שאתה לא נהנה מהמשחק. אתה נהנה, תלמדי. רגע. אם אתה לא מזדהה עם אף קבוצה, אתה יכול ליהנות מהמשחק. אבל זה כי אתה מזדהה עם משהו אחר במשחק. אתה מזדהה עם צורת המשחק. הבנתי.
מה, אני יכול לראות משחק, לא יודע אם משחק ונהנה, למה? בגלל האסטרטגיה, זאת אומרת שיש לך ציפייה, כי יש לך ציפייה. אם לא הייתה לך שום ציפייה מהמשחק, מבחינתך אם הם היו, לא משנה, אז אתה גם לא נהנה. אז מה שאתה אומר שהחווייתיות נובעת מהאחיזה כלשהי. כן, כמה הציפייה. החוויות, החוויה המוגדרת. הבנת? אבל יש מקום שבו אתה מחוץ להגדרות, שזה בפני עצמו זה משהו. עכשיו בוא נמשיך איתך. Okay. אנחנו מתחילים מההתחלה עכשיו. Okay. עכשיו אתה יושב על כיסא. כן. כן. מה אתה רוצה? בדוק, מה אתה רוצה? אוקיי, מה אני רוצה? שאלה קשה. לא, רגע, בוא נשאל ככה. קודם אמרת משהו, נכון? Okay. בוא נבדוק אם הוא נכון או לא נכון, אוקיי? Okay? בוא נחזור צעד אחד אחורה. Okay. לקטע של להתאמץ. כל השאר זרקנו לפחקה, נכון? Okay. להקטין את עצמי, נכון? סגור, okay. שופים? לא בטוח. טוב, כרגע. בסדר. אחר כך תתבונן בזה עוד פעם, בסדר? בסדר. אוקיי, מה חשבת שרצית ומה... בוא נבדוק מה אתה רוצה. אז מה שאני רוצה זה... אולי אני רוצה ליהנות משתי הדברים. אולי אני רוצה גם לא להתאמץ וגם ליהנות כאילו שהתאמצתי. נכון, רגע, בוא תגדיר את זה אחרת. אולי אני גם רוצה ליהנות ממילוי החיסרון וגם לא לחוות את החיסרון ולכתחילה. בדיוק. תעשה לא, רק אל תגדיר בלהתאמץ, לא פנוע להתאמץ. אני גם רוצה לחוות את תחושת הכאב של מילוי החיסרון. אוקיי. אחר כך. וגם אני רוצה לא לחוות את החיסרון ולכתחילה. אוקיי. נכון? נכון. עכשיו, השאלה אם זה אפשרי. זה הגיוני מה שהוא אומר. הרבה אנשים מבקשים, אומרים, הוא אומר שהוא חושב שהוא מנתח, הוא אומר, אני רוצה גם ליהנות... אני רוצה גם ליהנות ממילוי חיסרון. הוא אומר, תראה, כשיש לי חיסרון, זה רע לי. כשהחיסרון שלי מתמלא, זה טוב לי. הוא אומר, אני רוצה להביא אותי למצב שאני גם יכול לקבל את ההנאה של מילוי חיסרון בלי שיהיה לי קודם חיסרון. רגע, זה מה שהוא רוצה. הוא אומר לי שיהיה מילוי בלי חיסרון, אבל... זה מה שהוא רוצה. רגע, זה מה שהוא רוצה. לא, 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 אמרנו לא, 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 לא לסבול זה, הוא רוצה לא לסבול וגם להנות. לא, הוא רוצה את המילוי בלי החוסר, אבל... נכון. מילוי בלי החוסר. לא, אז הוא רוצה, זה מה שהוא רוצה. לא, הוא רוצה, הוא רוצה. עכשיו, מה אנחנו עושים? בודקים, זה אפשרי. אולי זה לא אפשרי. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון, בוא נניח שגילינו שזה לא... טוב, אחר כך נבדוק מה קורה. אם גילינו שזה לא אפשרי, סתם, נדלג שנייה, אם גילינו שזה לא אפשרי, אפשר לבדוק אם זה אפשרי בלי שכל. כשאתה בודק אם זה אפשרי בלי שכל, אז קיבלת... אז אתה לא צריך את זה מלכתחילה. משהו אחר. אבל בוא נתחיל מההתחלה עכשיו, מההתחלה. אוקיי. מההתחלה נתחיל. אני רוצה ליהנות ממילוי חסרונות, בלי שיהיו לי חסרונות. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק אם זה אפשרי. איך בודקים אם זה אפשרי או לא? איך בודקים? אתה יודע איך בודקים? ביחס למה זה אפשרי? לא. מה זאת אומרת ביחס למה? מה אתה מתכוון? זאת אומרת, כדי שזה יהיה אפשרי... תראה, אתה אומר... משהו אחר אפשרי, נכון? לא. לא, זה בפני עצמו. אוקיי. לא פנום אחר. זה. האם דבר כזה יכול להיות קיים או לא יכול להיות קיים? זאת השאלה. אתה מבין מה זה? הוא רוצה ליהנות בלי... הוא אומר, אני גם רוצה לאכול את העוגה, וגם שלא יהיה יחס למה. בסדר? וגם להשאיר את השאלה. בסדר, בוא נבדוק. אוקיי, עכשיו, איך בודקים אם זה אפשרי או לא? איך בודקים? שואלים אם זה אפשרי. כן, שאלנו. ואיך נבדוק, איך נדע? יש דרך. מה הדרך? דרך. מישהו יודע איך בודקים? איך יודעים אם אפשרי או לא אפשרי? כל מה רוצה, כל אחד. לא, הנה, בדק, אמר, אני רוצה את ה... למה אתה רוצה? לא, זה משהו, למה כי זה, למה אתה רוצה את זה? כי זה הכי טוב. זה טוב בתשובה. זה טוב בתשובה, כאילו, אלוהים, הוא הכל, הוא מלא. רגע, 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 זה עצמו נפרדות, כדי לשחק. רגע, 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 תעצרו. הוא הגיע למשהו די פנימי בעיקרון, יחסית. הוא הגיע לקטע, אני רוצה ליהנות ממילוי חסרונות, בלי החסרונות קודם. אני רוצה להתאהב, בלי לפחד, לא לי, בלי לפחד מהלבד. עכשיו בוא נבדוק אם זה אפשרי או לא. עכשיו, אז איך אנחנו בודקים? אז קודם כל אנחנו מפשיטים את זה. אוקיי. שנייה, שנייה, תסתכל. בן אדם אומר, אני רוצה ליהנות מהאכילה, בלי להיות רעב. עכשיו, אז איך בודקים אם זה אפשרי או לא? קודם כל מוצאים את מהות התהליך. מהות התהליך זה ליהנות ממילוי החיסרון, בלי שיהיה חיסרון קודם. עכשיו זה הגענו. קודם כל הולכים למקרה הכללי, מפשיטים את זה. עכשיו, כאילו, עושים את זה לנוסחה כללית כזאת.
אוקיי, עכשיו השאלה היא, האם תיתכן מציאות שבה תהיה כזה דבר כן או לא? אני חושב שכן. אוקיי, אך נדע. אתה חושב שכן? התפתטית, אפשר לחשוב על דבר כזה. אתה בטוח שאפשר לחשוב? אני מצליח. רגע. אתה יכול לחשוב על זה, תרכז. אתה יכול לדמיין את זה, אבל תקשיב טוב טוב, תקשיב טוב טוב. יש דברים שאתה יכול לדמיין אותם, אבל לא ב-100%. כי הם יכולים להיות רק 50%, זאת אומרת, הם לא באמת יכולים להיות. זאת אומרת, זה שאתה יכול לדמיין את זה, האם אני יכול לדמיין את זה 100%, או אני יכול לדמיין את זה 50%? בוא נשאל ככה, אתה משוגע לחוות את זה? ב-100%? אם כן, אין שאלה. תחווה את זה 100%, סגרנו את העניין. אתה אומר, לא, אני יכול לדמיין את זה, אבל לא יכול לחוות את זה 100%. זאת אומרת, אתה לא יכול לדמיין את זה עד הסוף. נכון? נכון. תסביר. למה? כן. לא, תסביר את זה. זאת אומרת, אתה אמרת, אם אני יכול לדמיין את זה, יש אופציה שיהיה קיים. כן. אבל אני אומר, אתה יכול לדמיין את זה ברמה מוגבלת, אתה לא יכול לדמיין את זה ב-100%. אוקיי. תסביר את הנקודה הזאת. זאת אומרת, אם זה באמת אפשרי, הייתי יכול לדמיין את זה כל כך... לא, אני לא אמרתי את זה. לא אמרתי. אוקיי. אתה אמרת טיעון. אמרת, אם אני יכול לדמיין את זה, אוקיי. כנראה שיש אופציה כזאת. אוקיי. ואני הראיתי לך שאתה כרגע לא יכול לדמיין את זה ב-100%. אתה יכול לדמיין את זה ב-50%. אוקיי. ולכן זה אומר שאתה לא יכול כרגע לדמיין את זה ב-100%. אתה לא יכול להגיד, הנה, אני יכול לדמיין את זה. אוקיי. אתה יכול לדמיין את זה ב-50%, לא ב-100%. אז אם... לא. כי אם אתה יכול לדמיין את זה ב-100%, פשוט תחווה את זה. זה כמו לדמיין את זה, אתה עומד בלי רצפה. לא, זה יותר קל. אתה אמור לדמיין את זה. אתה חווה מילוי של רצון. תקשיב. חוויה, תקשיב, הוא אמר ש... אבל לא אומר אמר שהוא יכול לדמיין את זה, זה מה שאני אומר לו, שהוא יכול לדמיין... לא, אני לא יכול לדמיין את זה גם. אתה לא יכול לדמיין את זה? זה עכשיו מדבר על זה. אני לא מדבר על זה. ותדמיין שזה נשאר שחור ונשאר לבן. עכשיו, אתה יכול לדבר על זה, אתה יכול אפילו לדמיין את זה. אבל אתה יכול לדמיין את זה? אתה כאילו מה שיכול באותו רגע, באותו מקום? אתה יכול כאילו לנסות. מה? אתה לא יכול לדמיין, אתה לא יכול לראות, הנה, זה רק שחור, רק לבן, באותו רגע. אי אפשר, שחור או לבן? יפה, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. אוקיי, עכשיו מה אתה רוצה אמרנו? את הבנת? אתה יכול לדמיין את זה, אבל אתה לא יכול לדמיין את זה באותו מקום, באותו זמן. זה הכל מזכיר. אני לא שמעת את זה ממני. כאדם, אולי דיברת על זה, אבל לא שמעת. אדם, דיברת על החתול המת. אדם, דיברנו על החתול. חצי מת, חצי. לא, דיברנו על החתול. אני מסביר, אני זוכר. לא, לא מעניין, לא מעניין, לא שונה. אנחנו פה נגד חתולים מתים. רק חיים. בר חתולים מתים. טוב, עכשיו בוא נתקדם. אז למעשה, מה שאני רוצה, זה את היכולת... מה שתדייק, מה שאני חושב שאני רוצה. מה שאני חושב שאני רוצה. איך תדע מה אתה רוצה? כן. אז מה שאני חושב... תזכור. זה רציני, זה לא סתם. זה רציני. בסדר. כשאני אומר אני רוצה, כמובן... לא, אל תתכוון, תגיד. כן, אני חושב שאני רוצה את היכולת לתאר מציאות כזאת, ב-100%, ש... אפשר גם ליהנות ממילוי חיסרון, מבלי לחוות את החיסרון. עכשיו בוא נראה, איך אנחנו בודקים אם זה אפשרי או לא? איך אנחנו בודקים דבר אפשרי או לא? על ידי שאנחנו בודקים מה מהות הדבר, מה מהותו. בוא נבדוק מה המהות של חיסרון, מה המהות של מילוי. בוא ננסה להיכנס פנימה לתוך החוויה של המילוי, לתוך החוויה של החיסרון, לתוך החוויה הזה, ניכנס פנימה. ובוא נראה האם... ובוא נראה אחר כך האם אפשרי לחבר אותם. אבל האם... יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. כאילו, האם השאלה היא בעצם, האם זה דבר שנמנע מצד עצמו או לא? האם יש מקום לדבר על מילוי אם אין חיסרון? זה מה שאנחנו בודקים. זה מה שאנחנו בודקים. תקשיבי, אם היא פתוחה, לא היית שואלת. נכון? נכון? אבל שאלת עכשיו. התכוונתי להגיד שנתן את זה... התכוונתי, מרגישה שאין פירושו אולי יש. עכשיו, למה תמיד יהיה לך ספק? כי כל הפלפולים הם בשכל. ואולי השכל שלי טועה וזה אפשרי בכל זאת. מה את יודעת?
לכן אתה לא יכול להיות בטוח, כי השכל הוא טוען, נכון, אבל לא השכל שלי טועה, מה אני יודע? עכשיו בוא נתקדם, עכשיו בוא נסתכל. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים תודעה, ישות, איקס, תודעה, שבתוכו אנחנו מכניסים מילוי, ללא חוויית החיסרון. נכון? עכשיו השאלה אם זה אפשרי או לא. עכשיו הוא אומר שזה לא אפשרי. אבל אני אומר שזה כן אפשרי, למה? הוא אומר שזה לא אפשרי, זה צריך להגיד שכן. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא תסתכל. מה זה, בוא נבדוק מה זה חוויית מילואים. בוא נבדוק מה זה חוויית חיסרון, אחר כך נראה אם אפשר לחבר אותם ביחד. אוקיי. בוא נלך על המילואים, בסדר? אוקיי. מה זה מילואים? בוא נחשוב, אתה, תדמיין עכשיו שאתה חווה מילואים. אוקיי, זאת אומרת... מה אתה חווה? מה זה חוויית מילואים? אתה מסוגל להסביר לי מה זה חוויית מילואים? שאחרי חיסרון, עשיתי מילואים. בוא נשאר. מילואי את החיסרון. אתה הייתי רעב, אני הייתי סבא. אוקיי, אני רוצה תסתכל כזה דבר. אוקיי. תראה, יכול להיות, אתה אומר, אני רוצה מילואי בלי חיסרון. אוקיי. תתרכז טוב טוב. בוא נניח שיש כזה דבר, נניח. אוקיי. אתה יודע? אם יש כזה דבר, okay. לא קוראים לזה מילוי. כי המילוי שאתה מכיר, okay. אין כזה. תבדוק בתוכך את, את חוויית המילוי. תנסה לעבור על כל הטווח, את כל סרוק, את כל חוויות המילוי. Okay. אתה לא תמצא חוויה של מילוי בלי שיש לו חיסרון. כי המילוי זה ביחס לחיסרון. Okay. עכשיו, אם יש כזה דבר, אז אל תקרא לו מילוי. תגיד, אני רוצה חוויה שיהיה בה גם זה, שיהיה בה כאילו מילוי וכאילו חיסרון, ובלי חיסרון. אבל מילוי, מילוי בעצם הגדרתו, לפי עולם המושגים שלך, זה חיסרון, זה כולל חיסרון. אנחנו מסכימים? כן. תסביר. עכשיו... כאילו, אתה יכול להגיד אני רוצה את זה, אבל שתבין, שמהצד שלך, בשפה שלך, בשפה שלך, כשאתה אומר מילוי בחוויה שלך, אתה שמח כי רצית. אתה לא יכול לשמוח אם לא רצית. עכשיו, אתה יכול להגיד אני רוצה להרגיש טוב, לא יודע מה, אבל להגיד אני רוצה מילוי שלי, במילוי שלי אין אפשרות בלי חיסרון. תסביר. אז זאת אומרת שכדי שאפשר לי לקרוא לזה מילוי, זה חייב לבוא אחרי חיסרון. מילוי בשפה שלנו, בשפה שלנו. אולי יש מילוי אחר, אבל זה כבר משהו אחר, זה כבר לא מילוי. אתה יכול להגיד לא בעלי מילוי. גם יכול להיות. דרך אגב, אולי אתה בכלל רוצה אופציה להיפטר מהרצון להחפות מילוי. גם זה יכול להיות דיל טוב. זאת אומרת, טוב, תקשיב, תן לי דיל שאני גם לא רוצה מילוי. כמה אופציה? כן. כמו שאתה יכול להגיד, תן לי דיל שאני רוצה מילוי, ויהיה לי אותו. לא יודע איזה בדיוק מה שהוא רוצה, אבל לפני תהיה שעוד שעוד. רגע, כמו שאפשר להגיד, אני רוצה להיפטר מהרצון למילוי, אפשר להגיד, אני גם רוצה להיפטר מזה שאני חוברה, מזה שיש לי חיסרון. אני מוכן להיות בלי, תראה, כשאחד אומר, תראה, תפתור אותי עם המילוי, לא רוצה מילוי. אחד אומר, אין לי בעיה להיות עם החיסרון, אבל תפתור אותי מזה שאני לא רוצה את החיסרון. Okay. יש, אני, תפתור אותי מלרצות מילוי, זה בעצם תפתור אותי מלא לרצות חיסרון. Okay. אותו היפוך. הבנתי. אז מה שאני באמת רוצה, אם נחזור להתחלה כמו שאתה... מה שאני באמת רוצה, מה שאני חושב שאני רוצה. סליחה, מה שאני חושב שאני... אתה לא אומר לי סליחה, אני באמת אומר סליחה. לעצמי. אני יודע מה אתה רוצה דרך היום. נסביר אחר כך. אוקיי. אז מה שאני רוצה, אני רוצה, כאילו אני חושב שאני רוצה, מצד אחד שלא לחוות את החיסרון, ומצד שני לחוות תחושה שהיא שוות ערך בתחושת המילוי אחרי מילוי. אתה מבין שגם הרצון לחוות מילוי גם עצמו נובע מחיסרון? גם הרצון לחוות מילוי, גם הוא עצמו נראה מחיסרון. אם לא היה שום חיסרון, היית אומר, אני גם לא רוצה לחוות מילוי. כן. נכון? נכון. עכשיו בוא תסתכל, בוא נתקדם, סלמן, עכשיו בוא נתקדם. זה עובד ככה. חוויה, אתה יכול לחוות חוויה, תקשיב טוב, אתה יכול לחוות חוויה. עכשיו, יש שתי אפשרות, או שאתה חווה את החוויה ואתה יודע שאתה חווה אותה, או שאתה חווה אותה ואתה לא יודע שאתה חווה אותה. אתה יכול להיות בסין, אני יודע שאתה בסין. כן. אתה יכול להיות בסין ולא לדעת שאתה בסין. אוקיי. אתה יכול לחשוב שאתה בארץ. כן. עכשיו, אז אתה אומר, מה, הייתי בסין? מה, הייתי בסין? אבל לא ידעתי שאני בסין, אתה מבין? לא ידעתי, חבל, פספסת.
עכשיו סתכל, עכשיו חוויה, כדי לדעת מה אתה חווה, צריך להגדיר אותה. אוקיי. נכון? נכון. תראה, אתה יכול להגיד, חוויתי את זה ולא ידעתי שאני חווה את זה, מה זה נתן לי? אבל חוויתי את זה ולא ידעתי. עכשיו סתכל. לחוות חוויה ולדעת שאתה חווה אותה, זה על ידי היכולת להגדיר אותה. אוקיי. עכשיו, היכולת להגדיר משהו, זה על ידי השונה ממנו. אוקיי. זאת אומרת, אם אתה רוצה לחוות חוויה כלשהי, לא משנה מה היא, אני רוצה לחוות את זה. רק את זה. אני רוצה לחוות את התחושה הזאת תמיד. אוקיי. עכשיו, אם אתה תחווה אותה תמיד, אתה תדע שאתה חווה אותה או לא. אם אתה רוצה לדעת שאתה חווה, אתה אומר, אני רוצה לחוות אותה ולדעת שאני חווה אותה. כשאתה אומר, אני רוצה לדעת שאני חווה אותה, אתה בעצם אומר, אני רוצה שבו זמנית יהיה לי את הקונטרסט שלה. כן. כי לדעת שאני חווה, זה בעצם להפריד אותה ממשהו אחר, כי ראית איך אני איתה שאני חווה אותה. תבין? עכשיו, אתה יכול לקבל את מה שאתה רוצה, אבל לא תדע שקיבלת. אוקיי. תבין את הנקודה? עכשיו, מה שאנחנו מסבירים פה, מה הבנת? אתה תסביר. מה הבנת? מה שהבנתי זה שאני, מה שאני חושב שהבנתי, זה שאני, לא רק שאני רוצה את החוויה,